צא מכאן בבקשה. שלום רב. אנחנו לא רוצים לראות אותך כאן בסדר. יותר, ואני לא רוצה לראות אותך כאן. בסדר. אני לא רוצה לראות אותך זה כאן. גדי הלוי לא תופס. עם המחשב, זה לא גדי- לעמוד פה. זה גדי הלוי לא תופס. לבוא לכאן יותר. בסדר. זה גדי הלוי תופרציקים. תצלם. עם נעליים. אל תבוא לכאן יותר. בסדר. אל תבוא זה לכאן. גדי הלוי אני לא תופרציקים רוצה עם לראות נעליים. אותך עוד פעם זה אחת. רומן כץ מפיל אנשים לפטרוכימיה בחיפה. כן, זה רומן כץ מפיל אנשים לפטרוכימיה בחיפה. כן, רומן כץ, привет. Пока, до свидания. Я ухожу. Но ты будешь персоной. Мы сказали сегодня. Ты не можешь, ты не имеешь права. Еще бежи, сволочь. Я все вам расскажу. Моему дяде. Я все расскажу. Хотели, получили. Да, Стаценко. Хотел, получил. Это Гадя Леви подорвал машину. Виталий Санду подорвал машину. Лаува Коэн. Ты говоришь, что я подорвал? Сволочь. получил. А ты, סטצנקו, מפיל אנשים לארובות וגם למפעלי פטרוכימיה בחיפה. נסגר חשבון ישן נושן. хотел, сволочь, бандит. Получил. Пока тебе, сучка.